דצמבר 1942, הולנד. הימים הם ימי מלחמת העולם השנייה, ובחוץ קור שחודר לעצמות. באחד הצריפים הגדולים מעץ במחנה וסטרבורק, הנשים שוכבות במיטותיהן וחולמות על זמנים ומקומות אחרים. יש שם התייפחות בבכי חרישי. בקומה השלישית, על דרגש ברזל, שוכבת אישה צעירה בת 29. אתי הילסום שמה. היא מאמצת עיניה באפלה כדי לכתוב בעיפרון ביומן שלה. בלילות היה ממלא אותי לפעמים רוח עצום, והייתי שוכבת ערה. המאורעות והרשמים של יום ארוך מדי היו עוברים לנגד עיניי, והייתי אומרת בליבי, מי ייתן ואהיה הלב החושב של המחנה. שלום, אתם ואתן על מוזות. רגע של רוח בימים של משבר, מבית אביחי. לפני פרוץ מלחמת העולם השנייה, אתי הילסום למדה באוניברסיטה באמסטרדם פסיכולוגיה ושפות סלאביות. היא נהגה לכתוב על חיי האהבה שלה, על מיניות, ספרות ואומנות. הכל התהפך עם הכיבוש הנאצי בהולנד. ככל שמצבם של היהודים החמיר, היא מצאה את עצמה עסוקה בשאלות קיומיות, על משמעות החיים ועל ההתמודדות עם סבל ומוות. ביומן שלה היא כותבת, הסבל קיים מאז ומתמיד, ומה זה משנה בעצם איזו צורה הוא לובש? מה שמשנה הוא איך האדם חווה אותו ואיך הוא מתייחס אליו, ואם הוא מסוגל לראות בו חלק מהחיים. באפריל 1942, הנאצים החלו להעביר את יהודי הולנד עם אלפי צוענים ופעילי מחתרת למחנה המעבר וסטרבורק במזרח הולנד, ומשם לאושוויץ. אתי הילסום הצטרפה מרצונה החופשי אל היהודים שנתפסו ונשלחו למחנה. דווקא שם, בתוך מציאות קשה מנסו, כשמצבה הבריאותי רופף, היא נאחזת ביופי סביבה. כך כתבה בגלויה לאחת מחברותיה במהלך שהותה במחנה. המצוקה כאן באמת נוראה, ובכל זאת, בשעות הערב, כשהיום נסוג ומתרחק, אני צועדת בצעדים כלילים לאורך גדרות התיל, ומליבי עולה תמיד התחושה, ואין מה לעשות, זה פשוט כך, זה משהו עמוק ובסיסי. החיים נפלאים ונשגבים, יבוא יום ונצטרך לבנות לנו עולם חדש, ועל כל פשע וכל זוועה עלינו לענות באהבה וטוב לב, שהם תוצאה של מאבק פנימי. מותר לנו לסבול, אבל לא להיכנע לסבל. הימים חולפים והשמועות על המתרחש במחנות ההשמדה מגיעות לאוזניהם של יושבי המחנה. אתי הילסום מבינה שהיא חיה על זמן שאול, והיא בוחרת להשלים עם המוות ועם סופיותם של החיים. זה נשמע פרדוקסלי כמעט, בזה שאדם מגרש את המוות מחייו, הוא אינו מצליח לממש את החיים במלואם, ובכך שאדם נותן למוות מקום בחייו, הוא מאשיר אותם ומוסיף להם מימד. בתחילת יולי 1943, בוטל המעמד המיוחד שניתן לאנשי המועצה היהודית בווסטרבורק. רק מחציתם יכלו לשוב לאמסטרדם, והילסום שוב מבקשת להישאר יחד עם הוריה ואחיה במחנה. כעבור חודשיים נשלחה המשפחה לאושוויץ. שם אתי מצאה את מותה. מתוך קרון המסע הדחוס בדרך למחנה ההשמדה, היא השליחה גלויה אחרונה שכתבה לחברתה קריסטין. את הגלויה מצא עיקר, בשדה לצד המסילה. אני יושבת על התרמיל שלי באמצע קרון דחוס אדם. אבא, אימא ומישה נמצאים כמה קרונות מאחוריי. השילוח היה בלתי צפוי יחסית, הוראה פתאומית מהג במיוחד בשבילנו. יצאנו מהמחנה בשירה.